הנאום שלו, נזכיר לצופים, זה מחר בשעה 5 אחר הצהריים, שעון ישראל. האם צפויה להיות איזושהי השפעה על המסחר בוול סטריט? זה כבר יהיה לאחר הפתיחה של המסחר. חד משמעית, כן. עוד פעם, בסופו של דבר, זה כנס שנתי בג'קסון הול, שכל הנגידים מכל העולם מגיעים אליו, במדינת ויומינג, אם אני לא טועה. נכון מאוד. ובסופו של דבר, שם אנחנו מבינים מה המדיניות העתידית של הפד האמריקאי. כן. אנחנו תכף הולכים להיפרד ממנו, כן? זה כבר מה שנקרא הכנס האחרון שלו בג'קסון הול. ובסופו של דבר אנחנו רוצים להבין מה המדיניות הלאה, ויש פה כמה מרכיבים מאוד מאוד חשובים. מצד אחד, באמת הצליחו למגר את האינפלציה בארצות הברית כמעט במלואה. לפני 2.5 האינפלציה הייתה מעל 9%, היום אנחנו על 2.7%. אינפלציית הליבה קצת עלתה לאחרונה, כלומר גם כן הצליחו למגר אותה ממעל 6% ל-3.1% בנתון האחרון, ובסופו של דבר המכסים של טראמפ האחרונים די מעלים, כן, את הסיכונים לאינפלציה. איפה זה בא לידי ביטוי? קודם כל, מדד המחירים ליצרן האחרון, שהוא היה יחסית גבוה של 0.9%, וגם מדד מחירי הסיטונאות. הוא ממש העלייה הכי גבוהה ב3 שנים האחרונות. נכון, ועדיין כל המדדים האלה הם נמצאים בטווח היעד של הבנק הפדרלי, מה שלא נמצא בטווח היעד ואין לזה יעד, אבל בעיקרון שוק התעסוקה האמריקאי הוא ממש מפגין סימני חולשה אמיתיים, ויכול להיות שהמשק האמריקאי צועד לעבר המיתון. אני לא הייתי רץ להספיד את השוק התעסוקה האמריקאי, עדיין שיעור האבטלה יחסית נמוך, על קצת מעל 4%, זה בסדר. נכון שאם, אגב, גם השכר בשנה האחרונה עלה כ4%, אז נכון שביחס למה שהיינו רגילים לראות, בשנתיים האחרונות יש קצת התקררות בשוק התעסוקה, אבל בעיניי לפחות אפשר להמתין עוד קצת עם הורדת הריבית, ואני אגיד מה הסיבה. השוק מתמחר שהריבית תרד כבר בספטמבר. נכון, ב-17 לספטמבר. כולם מתמחרים את זה, אם לא יהיו הפתעות, אז באמת הריבית צפויה לרדת ב0.25%, ועדיין אני מקווה מאוד שמה שהשפיע על פאוול זה לא הלחץ של הממשל, לא הלחץ של טראמפ. אבל יכול להיות שכבר נוצר איזשהו לחץ גם בתוך חברי הפד. אנחנו יודעים ששניים הצביעו בעד הורדת הריבית, וזה מאוד לא אופייני. בדרך כלל ההחלטות של הפד מתקבלות פה אחד, ופה אנחנו רואים כבר המגמה מתחילה להשתנות. יש סדקים. קודם כל כן, הגיוני, אבל אני כן חושב שדווקא הפד פועל בצורה מאוד מאוד נכונה. אני רק אזכיר שבשנה האחרונה הריבית כבר בארצות הברית ירדה כאחוז. כן, לפני כשנה הריבית הייתה 5.5%, והוא עושה את זה בצורה מתונה. אנחנו צריכים לזכור שבשנות ה-70 האינפלציה בארצות הברית עלתה, גם כן הייתה מעל 10%, הורידו את הריבית בצורה, העלו את הריבית בצורה חדה מאוד, הצליחו למגר את האינפלציה, ואז התחילו באותה... נכון. בואו נדבר על השוק האמריקאי, השוק המניות האמריקאי. אנחנו רואים שבימים האחרונים יש מניות די בולטות, בעיקר בשוק הטכנולוגיה. האם מדובר באיזשהו תיקון זמני או שינוי כיוון? אני מעריך שזה תיקון. בואו נזכור רק שבחודשים האחרונים השוק המניות, הנסדק 100, עלה מעל 35%, נדבר ממש ב3-4 חודשים האחרונים. הגיוני שהוא יתקן. כמובן שיש טריגרים כאלה ואחרים, אבל בעיניי השוק רוצה להתממש. בואו לא נשכח שהייתה עכשיו עונת דיווחים פנטסטית. נכון. ממש עונת דיווחים, יש לנו את NVIDIA שבוע הבא. ועדיין לא הסתיימה, כן. עדיין לא הסתיימה, נכון, יש לנו את NVIDIA שבוע הבא, אנחנו לקראת הסוף, אבל 84% מכלל מניות ה-S&P עיקו את התחזיות ברווחיות. הרווחיות עלתה מעל 10% ביחס שזה נתון מדהים, וזה אולי בעצם צפוי, זה אמור להצביע, לאותת לכל אלה שטוענים שהשוק האמריקאי הוא יקר, ובאמת זה משהו שמצדיק את זה שהוא יקר. קודם כל, השוק האמריקאי יקר מבחינת מכפיל רווח, מבחינת מכפיל הון, מבחינת אפילו האינדיקטור של וורן באפט, יש לו איזה אינדיקטור שגם הוא בוחן, השוק יקר. אבל וורן באפט בעצמו לא הפסיק להשקיע. נכון, הוא עדיין משקיע. נכון. הוא כן משקיע, הוא מוצא את הסקטורים המסוימים, את המניות המסוימות, שכן כדאי לדעתו לקנות. ועדיין יש לו הרבה מאוד מזומן בצד, ועדיין כן, הוא לא בפוזיציה, נכון, הוא מוצא הזדמנויות בשוק הבריאות בעיקר לאחרונה, וגם בשוק האנרגיה. ואנחנו נזכור שמניות הטכנולוגיה, עדיין אנחנו רואים ביצועים, כן, בדיווחים הכספיים, מבחינת הפעילות העסקית שלהם, יוצאים מן הכלל, ולכן אני חושב
שמדובר יחסית בתיקון, עדיין אי אפשר להגדיר את זה כתיקון, אבל אנחנו בשבוע של ירידות. כן. אני חושב מימושים. כן, מימושים, בדיוק, אני אקרא לזה יותר מימושים. אני עדיין חושב שמניות הטכנולוגיה מעניינות, נכון שהן יקרות, אבל יש פה ערך. וזה בא לידי ביטוי בדוחות הכספיים. כן. יגור, מה את אומרת? האם מדובר אולי דווקא בהזדמנות קנייה? אנחנו רואים באמת את הירידות במניות הטכנולוגיה, והסיבה הרשמית לכך היא שבאמת מדובר במכפילים מאוד מאוד גבוהים, ומחירים מנופחים, כמו שנאמר. אני מתחברת לגישה הברקשר האת'ווי הקלאסית, הגישה של וורן באפט, שאומר, אני לאו דווקא מחפש לקנות בזול. אם החברה היא לא מספיק טובה, אני רוצה להיכנס אפילו במחיר השוק. יקר, לא יקר, זה הכל תלוי בטווח או אופק ההסתכלות קדימה, ולקנות חברות טובות. מה שאומר שגם אם, ההגדרה של יקר זה משהו יחסי, גם אם זה נחשב יקר מבחינת המכפילים, אבל אם דווקא יש תוצאות טובות, תוצאות אפילו מצוינות, 4% הראו הצלחה, זה בכלכלה שאמורה לסבול ולשאת וכולי, והן עולות ברווחיות שלהם, זה אומר שהערך האינטרינזי, הערך הפנימי של החברות, הערך של הפעילות שלהם, מצדיק את המכפילים המוגברים הללו, ואם זה מצדיק, אז איבדנו את הערכיות של להגיד עליהם שזה יקר. עכשיו השאלה ביחס למה? ביחס לתיקונים למטה שיהיו, יכול להיות, בהחלט יכול להיות. ביחס לציפיות הציבור, שהם כולם אומרים שזה יקר מדי, אז כולם יהיו עם אצבע מאוד מאוד מהירה, מאוד רגישה לדופק בירידות הכי קטנה, להתחיל למכור, ואז הירידות תתעצמנה. נכון, זה אכן. אבל אם המכפילים ממשיכים ככה, ויחכו אחר כך עוד דוחות, ועוד רבעוניים ושנתיים וכולי, וימשיכו באותו הטרנד, לא צריך עוד הרבה, מספיק עוד אחד שכזה, אפילו קטנים יותר, שיגיעו עוד פרסומים נוספים, אז בעצם זה אומר שביחס להסתכלות הטווח ארוכית, וורן באפטית במובן הזה, זה לא יקר. ולכן, לשאלתך, כדי לענות, לתת תשובה לשאלה, אם זו הזדמנות מצוינת לקנות, או טובה לקנות, שוב, אני קטונתי, אני לא יועצת השקעות מכדי להגיד, אבל by definition, כאדם סביר ודעה סבירה ורציונלית, התשובה היא עדיין כן, בהינתן שאת מסתכלת 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, וזה, מעבר לזה, טווחים יותר קצרים, צריך מנהלות השקעות, כן. אז בואו נדבר גם על מניות ספציפיות. מניית אינטל צנחה אתמול ב7%. יש הרבה מאוד אירועים שמשפיעים על החברה בתקופה האחרונה. בואו נעשה סדר בנושא הזה, אביאל. טוב, קשה לעשות סדר בחברה כמו אינטל במה שהיא עוברת בשנים האחרונות, אבל ברמת העיקרון, מה שקרה שהתחיל בציוץ של דונלד טראמפ, שלמעשה טוען שמנכ"ל אינטל צריך להתפטר, נכון. מכיוון שהוא, אני לא אגיד דבר על הרגולציה בארצות הברית, אבל אני כן יכול להגיד שהוא התכוון לזה שהוא מכר לסינים את הטכנולוגיה היחסית מתקדמת, גאודי, מה שנקרא, ומכאן זה התחיל להשתלשלות אירועים שהתחילה להיות, מה שנקרא, מאוד מאוד מורכבת עבור אינטל, אבל מה שהתפרסם ממש לאחרונה, שממשל טראמפ מעוניין להיכנס כ10% בשווי של אינטל, כן? כלומר, בבעלות של אינטל, במקום אותם מענקים שהוא רצה להעניק להם בחינם. כלומר, מה שנקרא בחינם, הרי בסופו של דבר אינטל זאת חברה אמריקאית שהייתה אמורה ליהנות מהרבה מאוד מענקים ומעידוד ומצמיחה בזכות ממשל של טראמפ, כן. וכרגע פה אנחנו רואים שהם מקבלים את המענקים, אבל זה בתמורה. בתמורה ל10% החזקה של... וזה בעצם מה שהרתיע את המשקיעים. זה לא רק שזה הרתיע, זה קודם כל זה מדלל את אחוז, כן, את אחוז המניות אצל אותם המשקיעים. כלומר, אם היום אני מחזיק את חברת אינטל, את מניית אינטל, ואז עושים לי דילול, אז זה פוגע לי ברווחיות מסוימת, וגם הדילול הזה, אם פעם היינו, לא רק הדילול, המענק הזה, אם פעם היינו מאמינים בזה, שיש אינטרס לממשל האמריקאי לתת מתנות לאינטל, אז היום אנחנו יודעים שהמתנות האלה הן לא בחינם. לא בחינם. בדיוק. שזה מאוד מצלצל מוכר, אם אנחנו מדברים על הסיוע לאוקראינה של טראמפ, כן. שהתחיל בתור סיוע, ואז הוא נהיה סיוע בתמורה להסכמים על אנרגיה ועל מינרלים ועל הסכמים שפתאום צריך לשלם על זה. שוב מפעיל טראמפ את יכולתו כאיש עסקים, אפשר לשנוא אותו, אפשר לאהוב אותו, זה לא רלוונטי להערכה הזאת,
שאומרת, קודם כל מבטיח מתנות חינם, כדי שהמקבל הפוטנציאלי, או אם זה מניה, אז הערך שלה מאוד מאוד יעלה, אז הוא יראה מה יכול לצאת לו מזה, אם באמת זה יתממש, ולפחד מה יקרה אם הוא יחזור בו. או אוקראינה מרגישה מאוד בטוחה בעצמה, מאוד משיגה את, או מריחה כבר מה יכול להיות לה. זה לתת לבן אדם את הטעם של הסם הזה, של החינם הזה, נקרא לזה, ואז הוא לוקח את זה. אבל לא לוקח לגמרי, לוקח בתמורה. אני מוכן להשאיר את זה, שתמשיכו לטוב שהיה קודם, אבל עכשיו אני רוצה את התמורה. מצד אחד, אכן, דילול של 10% ביחס ל-90% שיוותרו, זה אכן דילול והוא עמוק. מצד שני, הוא מופחת קצת, עוצמת הדילול מופחתת, למה? כי זה כן מאוד מועיל לחברה, אינטל, שספגה הרבה מאוד בקלאשים ופיגורים מעקב אחרי טכנולוגיות יותר מתקדמות ופלטפורמות יותר מתקדמות, מאוד מאוד מועיל שהממשל האמריקאי יהיה מושקע בה, בטח ברמת 10% מתוך זה. ולכן, כחלק כזה, יהיה לו מאוד אינטרס שהחברה לא תיפול, שהממשל, החלטת טראמפ לא תצא, כאילו יצא אידיוט כבר, שערך המניה מאוד ליפול. זו תמיכה נהדרת במחיר המניה, אם רק היה משולם עבור זה. אז לא משולם אכן, אבל אני חושבת שהמחיר יהיה פחות מאשר כל הדילול של 10%, בגלל זהות המשקיע. אין ספק שבאמת מניה מאוד מעניינת בתקופה האחרונה, ובאמת נמשיך לעקוב ולראות מה קורה. יש שאומרים שכמה שאינטל יכולה, NTC יכולה לעלות, זה כעין וכערך, כשנכנסים לתיק, לעומת להיכנס עכשיו לאנווידיה. תראה כמה... כן, אז בעצם אם כבר הזכרת את מניית אנווידיה, אז אנווידיה, החברה, גם היא מייצרת שבבים מאוד מתקדמים עבור סין, והשאלה היא איך טראמפ יגיב. איך הוא יגיב? כן, האם תהיה איזושהי השפעה על החברה? אין ספק שאם אנחנו היינו אנווידיה בעצמנו, היינו אומרים, רגע, שנייה, לאינטל, בגלל שמכרו לסינים, הנה הם חטפו, קצת שני קיבלו השקעה של הממשל. עכשיו, יהיה קשה להניח שהממשל ייכנס בכל ההשקעה באינטל. דרך אגב, אני ממש לא בטוחה שזה יוגשם. הוא דורש לקבל 10% מהמניות, ותנועה במקום הגרנץ האלה, אני לא... כן, לא, בינתיים זה דיווח, כן. בדיוק, עדיין דיווח, אבל כל דיווח משפיע מאוד, כן, נכון. אבל זה משחק במניה על ידי דיווחיישנס, לא על ידי הביצוע בפועל וההכרזות. יש הבדל מאוד מאוד רחב ביניהם, אז רק צריך לזכור את זה. אבל אם אנחנו היינו אנווידיה, אנחנו אומרים, רגע, הוא הפיל להם מחיר מניה, אבל בסדר, נניח אנחנו יותר אדישים לערך המניה, תלוי, כי גם עלינו מספיק 100% ומעלה בשנה האחרונה, אבל הבן אדם means business, כאילו, הבן אדם הזה, כאילו, אומר לנו, אל תמכרו לסין. עכשיו, אם אנחנו עשירים כאנווידיה, ולא במצב מצוק, נקרא לזה, כמו אינטל, אנחנו אולי נוכל להרשות לעצמנו לא למכור לסין. אינטל לא יכולה איתה, ככל הנראה, מה שסביר להניח, להרשות לעצמה, לאבד עוד הכנסות ועוד מחירות, כי גם ככה הייתה כלפי מטה, עם הפנים כלפי מטה. ולכן, אנווידיה היא הרבה יותר חזקה להתמודד עם איומים, כי היא לא זקוקה. נכון. היא סוג של מונופול בייצור השבבים ב-AI. אגב, גם אנווידיה קיבלה אישור מיוחד ממש לאחרונה כן לייצא לסין במגבלות מסוימות. אגב, גם כן שבבים חכמים. פחות חכמים, הדור היה... פחות חכמים, אבל כן. אבל עדיין, בסופו של דבר, שבבים חכמים. זה לא חוכמה לתמוך בחזקים האלה. לא לתמוך באינטל, יותר חלשה עכשיו. אני מסכים לגמרי. אבל אם אנווידיה לא הייתה עושה את זה, סין הייתה מפתחת לבד את השבבים מהסוג הזה. אני עדיין חושב שהטכנולוגיה החזקה ביותר נמצאת אצל האמריקאים. כן, זה עדיין. נכון. עדיין, נכון. סין באמת מתקדמת לשם. אבל אם כבר הזכרנו את סין, בואו נמשיך בנושא סין. סין שוקלת לראשונה לאפשר שימוש בסטייבל קוין מגובי יואן, וזה מהלך שמסמן שינוי כיוון במדיניות המדינה כלפי נכסים דיגיטליים. יגואר, מה תהיה ההשפעה על שוק הקריפטו ועל איתריום בפרט? ראשית, היואן הדיגיטלי, זה מאוד מאוד משנה אם הוא יהיה סטייבל קוין כפי שהוא, או מה שאנחנו קוראים CBDC, Central Bank Digital Currency. כן. ניסוי לגבי CBDC על בסיס יואן כבר נעשה בסין לפני כשנתיים, משהו כזה, והוצא ניסוי לגבי זה בטווח מוגבל, שרק המחיש לכל מיני נגדי ה-CBDCs במדינות נוספות בעולם את הבעייתיות, כי זה יצא לארנקים מסוימים שהיו בניסוי, עם מגבלות טרנספרביליות, העברה ומסחר, ולאיזה עסקים, ועם מידע פתוח לחלוטין לממשל, ממי קנית,
למי העברת, וזה הוגבל למשל לשימושים רק לרכישה של אוכל, לדוגמה, או דברים בסיסיים. זה מזכיר קצת את התווים של משרד הפנים, וזה של להגיע עם תווים לכל מיני סופרים, ולקנות עם זה כל מיני הקצוות מזון או סטיפנדיות שכאלה. לכן, זה מדגיש את המגבלות שממשל יכול לעשות, והוא יכול לתכנת את זה לכאורה ללא הגבלות, ואחר כך לשנות את הטכנולוגיה, את התכנות ככה, שמאפשר להם שינוי, וזה מאפשר שלטון למשל ככה שבתקופה מסוימת לא ניתן יהיה לקנות משהו. למשל, לא ניתן יהיה לרכוש מחנויות, אני אמציא אופניים, אם היו רוצים פתאום לחסל תעשיית אופניים. אני כבר לא מדברת על נשק, אלכוהול, סמים וכולי, אבל השליטה במקבלים שיכולים לקבל מטבע היא שליטה אדירה. אז עכשיו אני אתייחס לזה בהנחה שזה רק יהיה סטייבל קוין, לכאורה תאגידי, מסחרי, פרטי ולא מטבע מדינתי, לא CBDC. גם אם זה יהיה סטייבל קוין. חברה פרטית או ציבורית סינית. לא נמצאת בשליטת הממשל. זה לא כמו... בוודאי שכן. זה לא בדיוק, זה לא הניסיון של טראמפ לאפשר את ה-USDC או לתמוך ב-USDC של סרקל, שהיא חברה מצוינת, פחות לתמוך את ה-USDT של תת'ר, שפחות סומכים עליה בעולמות שלנו, אבל בשימוש אדיר ונרחב. ההכרזה של טראמפ שעודדה סטייבל קוינס תואמי דולר, בהחלט מאוד עודדה בעצם, הוא מעודד חיקוי של דולר, כמו, זוכרים את התואם IBM שפעם היה? זה תואם IBM יצר את זה שהשם הגנרי היה IBM. בעצם זה, אם החברות האלה נדרשות להציג יתרות של 1-1, או יחס הלימות הון, נקביל את זה לבנקים, על כל סטייבל קוין דולרי, להחזיק treasury bonds דולרי, או ממש דולרים עצמם, זה בעצם יוצר ביקוש והחזקה בצד של כספים דולרים שפחות מסתובבים בשוק, אבל נמצאים שם, מוגבלים ולא יוצאים החוצה. מה שתומך מאוד בטרז'רי בונדס האמריקאים. בדיוק אותו דבר, הממשלה הסינית מנסה לעשות, לה זה לא יצליח בדיוק מאותן הסיבות שהיואן הרגיל פחות מצליח, מסיבות פשוטות מאוד. בסחר הבינלאומי בין מטבעות מתקיים סחר שוק כמה שאפשר חופשי, אבל מרגע שהממשל הסיני שולט בשער היואן באופן מלאכותי, אז ההתייחסות ליחס בין יואן לדולר... איזושהי רצועת ניוד. בדיוק. אגב, למה הייתה רצועת ניוד עם הדולר בזמנו? נכון, זה היה לפני הרבה מאוד שנים. אבי, איך אתה רואה את הדברים? היואן הסיני, מה הולך לקרות? קודם כל, התחרות בין סין לבין ארצות הברית מוכרת לכולנו. אנחנו בסופו של דבר מבינים שהסינים רוצים שתהיה להם נוכחות למטבע שלהם, נוכחות עולמית. כי בסופו של דבר, הסטייבל קוין, אמנם זה מטבע קריפטו, אבל הוא משלב בין המציאות, מה שנקרא, כן, מה הכוונה? אלא לוקח באמת מטבע אמיתי מוצמד אליו, כמו דולר, וזה מעניק למעשה מסחר רחב יותר, כן, במטבע עצמו. כלומר, היואן בסופו של דבר, במקרה הזה, בהחלטה הזאת של השלטון הסיני, מגדיל את הנוכחות של היואן. כן. יש חברות מסוימות שעשויות להרוויח מהמהלך? טוב, בשוק ההון האמריקאי? אנט גרופ, לא אמריקאי, אני מדבר על הסיני. על הסיני, אנט גרופ ו-JD.com הם אלה שהולכות להרוויח מהעמלות של כל הפעילות הזו. כן. בואו נדבר לסיום על השוק הישראלי, ואנחנו רואים שהיום יש עליות שערים בבורסה הישראלית. הדולר שקל מתחזק לרמה של 3.42 שקלים. מה הסיבה להיחלשות השקל? והאם זה קשור למצב הביטחוני, או שככה אפשר לומר שזה בטווח התנודתיות היומית הרגילה? קודם כל זה בטווח התנודתיות. הדולר ירד הרבה בשנה האחרונה, כן, מעל 12%, אפשר להגיד. מתחילת השנה מעל 7%. הסיבה העיקרית לדעתי זה ירידות שיש כרגע בארצות הברית, ואז בסופו של דבר המשקיעים הישראלים צריכים לקנות ביטחונות בדולרים, כן, למכור מניות ולקנות ביטחונות, וזה למעשה מחזק קצת יותר את הדולר. ובכללי, סביר להניח, אם המגמה הזאת של השקל, מבחינת האיסוף, ימשיך בדרך הזו, גם הנגיד הישראלי יצטרך לחשוב את המהלכים שלו. כן. בנק ישראל, טעה לדעתך כשהוא לא הוריד את הריבית אתמול? אני חושב שלא. אני חושב מהסיבה הפשוטה שעדיין יש כאן בישראל אינפלציה, יש פה עדיין אי-ודאות גיאופוליטית, והאמת שגם הכלכלה הישראלית יחסית יציבה.
כן, בסופו של דבר אנחנו רואים שהצמיחה, כן, הצמיחה הישראלית. דווקא הצמיחה, אנחנו ראינו התכווצות של התוצר ברבעון השני, ביותר מ3%. 3.5% ההתכווצות ברבעון השני נבע ממלחמה עם תל אביב. כמובן, זה היה משהו נקודתי, זה לא משהו מייצג. אבל הנה, יש עכשיו הסלמה ביטחונית נוספת, ויש מבצע מרכבות גדעון 2 שיוצא לדרך, ויכול להיות שאנחנו נראה גם, שגם ברבעון השלישי תהיה צמיחה, אולי לא שלילית, אבל צמיחה מאוד מתונה. ועדיין צמיחה, אני אזכיר, ב-2024, למרות כל מה שעברנו כאן, והיינו פה במלחמה בשבע חזיתות שונות, עדיין הצמיחה הייתה כאחוז, וזה בסדר בתקופת מלחמה, כן. כמובן שזה לא אידיאל. אז מה שאני בא להגיד, אני חושב שהנגיד יש לו עדיין מרווח זמן עם ההמתנה להורדת ריבית. אני חושב שהסיבה שהוא העלה את הריבית זה כדי להילחם ולמגר את האינפלציה, וזו הסיבה שכרגע הוא עדיין לא מוריד אותה. עדיין לא מוריד אותה. יאגו